להכין. אני ממש מתרגש, ואני פרץ חדשה. אני בדיוק מתגעגע לחברים שלי. אוי, זה הסוף שלך. היי, למה הרבצת לי? בדיוק רציתי. שלום חברים, אתם יודעים שכבר התעוררתי? היום זה 8 במרץ 2023. זה היום שעכשיו חלמתי את החלום המוזר. אתם צריכים לעזור. תתעוררי, תתעוררי. אוי לא, החבל ההצלה שלי. אוי לא, אני לא מאמינה. בדיוק שהתלוננתי. ייי!